שלום גבירותיי ורבותיי, אני נועם די. חכה. דבר בשקט. שלום משפחת... מההתחלה. שלום גבירותיי ורבותיי. חלש. אני... כי לא ישמעו אותך מההתחלה וחלש. שלום גבירותיי ורבותיי, אני נועם די, ומשפחת כהן מארחת אותי בביתם, והנה כלבה בייבי בסוג יורקי שטרייר. מסוג יורקשייר טרייר. טה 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 טה. איזה קטעים. אני מצלם עדיין יגו. חכה עוד. והנה בייבי. לא, אני גם לא משקיע. ולעבור בחסות על טלקו. בייבי. ועכשיו נעבור בחסות. חלש, שומעים אותך יותר מדי חזק. ונעבור בחסות. חלש. לא רואים אותי. ככה. לא. ונעבור בחסות על טל כהן וכלבו המשוגע, בייבי. לך בייבי! רוץ עליו! בייבי רץ! והנה הוא יוצא! כלבנו בורח! הוא רץ! תשאיר את הכל קרה באשמתך. מה עשיתי הפעם? טל, אתה חי? תגיד לי. היה. יאללה בוא, אני הולך. רגע, זוז, אני מצלם את הפוסטר. יאללה, וואי. איפה הפלאפון שלי? יאללה, נו. לא, מה יש לך? טוב, כאן היינו משפחת כהן. בראיון, נועם די. יוזי וריד לילה, ביי.